ראש הממשלה, איך אתה מסכם את הביקור? זה היה ביקור מצוין. גם ההתחלה באו"ם וגם הסיום בוושינגטון. זה הביקור הרביעי שלי בוושינגטון מאז שהנשיא טראמפ נבחר. זה ביקור היסטורי. במקום שהחמאס יבודד אותנו, הפכנו את היוצרות ובודדנו את החמאס. עכשיו כל העולם, גם העולם הערבי והמוסלמי, לוחץ על החמאס לקבל את התנאים שהצבנו יחד עם הנשיא טראמפ, לשרת כל חטופינו, החיים והחללים כאחד, כשצה"ל נשאר ברוב הרצועה. מי היה מאמין לזה? הרי כל הזמן אומרים, אתה חייב לקבל את התנאים של החמאס, להוציא את כולם, צה"ל צריך לצאת החוצה, והחמאס יכול להשתקם, הוא יכול גם לשקם את הרצועה. לא ולא, זה לא קורה. ההפך, והנשיא טראמפ הוסיף שאם החמאס יסרב, הוא ייתן כל הגיבוי לישראל להשלים את הפעולה הצבאית וחיסולו. ולכן אני חושב שמכל צעד זה היה ביקור מצוין. ראש הממשלה, יש שאלה שנשאלת, האם הסכמתם למדינה פלסטינית? ממש לא, זה גם לא כתוב בהסכם. אבל דבר אחד כן אמרנו, שאנחנו נתנגד בתוקף למדינה פלסטינית. הנשיא טראמפ גם אמר את זה, הוא אמר שהוא מבין את זה, הוא אמר באו"ם גם שזה יהווה פרס עצום לטרור וסכנה למדינת ישראל, וכמובן שאנחנו לא מסכימים. תודה רבה, ראש הממשלה. תודה לך.